היינו צוציקים, בני 18. כבשנו טנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. כמה נהרגו? איזה 270-80 אני קברתי אותם. What happened here wasn't only pushing away the Palestinians from their village. What happened here is that they did not let the Palestinians. ידענו שאנחנו, על ידי המלחמה, אנחנו נקים את המדינה. אני אספר לה שאני הייתי רוצח. כמובן שזה הרבה יותר קל להתעלם בכלל מכל העניין, ואז לא לכלכת את המצפון.